בוא לאט קדימה. תן לו לעבוד. נהג. רגע. בוא עוד נהג. איזה עלייה הוא יפס. לא, הוא נוסע בסדר. עוד פעם, שנייה. ראית איפה הוא כשאתה נותן קצת גז? הוא מתחיל לתפוס? אם אתה נותן גז הוא מפסיק את העבוד. תן לו לאט. יפה. יו. שמע, האמת אתה מבין למה הוא שובר ציריות? הוא תקוע עם הגלגל פה. אופר, הגלגל הזה, תראה איפה הוא תקוע. הוא כאילו, אם זה לא היה, הוא היה עולה מזמן. אולי עוד תנופה טיפה, ממש טיפה. זהו, זה מספיק. זה מספיק. דודי, אתה עובר, טיפה. לא. לשם רגע. קצת לאט, בוא לאט. לאט. הוא נתקע באותו מקום. לאט, אתה תהרוג לנו את אופר. הלאה. וואלה, הלאה. איזה גובה, היא מעלה. ראית איך הוא עובד יפה כשאתה לאט עם הגל. אם אתה במצב מאוזן אז תעמוד פה. לא, בעצם רגע.